הנה, אנחנו משתכללים עם הטכנולוגיה. קראתיך אלוהים, אדוני שמע בקולי, תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנוני. אדוני שמע בקולי, תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנוני. איי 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 איי, שיר המעלות ממעמקים, קראתיך אלוהים, אדוני שמע בקולי, תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנוני. אדוני שמע בקולי, תנה אוזניך קשובות כל תחנוני. איי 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 איי, שיר המעלות ממעמקים, קראתיך אלוהים, אדוני שמע בקולי, תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנוני. אדוני שמע בקולי, תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנוני. איי איי, שיר המעלות מעמקים, קראתיך אלוהים, אדוני שמע בקולי, תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנוני. אדוני שמע בקולי, תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנוני. איי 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 איי, שיר המעלות ממעמקים, קראתיך אלוהים, אדוני שמע בקולי, תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנוני. אדוני שמע בקולי, תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנוני. איי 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 איי, איי, שיר המעלות, שלום עליכם, ממעמקים, קראתיך אלוהים, אדוני שמע בקולי, תהיינה אוזניך קשובות
לכל תחנוני, אדוני שמע בקולי, תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנוני. איי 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 מעמקים קראתיך אלוהים, אדוני שמע בקולי, תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנוני, אדוני שמע בקולי, תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנוני. איי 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 המעלות ממעמקים קראתיך אלוהים, אדוני שמע בקולי, תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנוני, אדוני שמע בקולי, תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנוני. איי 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 המעלות ממעמקים קראתיך אלוהים, אדוני שמע בקולי, תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנוני, אדוני שמע בקולי, תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנוני. איי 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 ממעמקים קראתיך אלוהים, אדוני שמע בקולי, תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנוני, אדוני שמע בקולי, תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנונה. איי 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 פשש, איזה זכות. לגמרי לגמרי, איזה זכות גדולה. ערב טוב חברים וחברות. שרוצה מאחורה לשבת קדימה, יש פה מרחב נדלני, לא מבוטל, בזמנים, מי שרוצה כמובן. וואי וואי, איזה זכות. וואי וואי. אחותי, הפללתי אותך. זכות, זכות. שלום עלייך, ערב טוב. איזה זכות. שלום עליכם. אז אנחנו קצת ננשום לנו, ערב טוב אחי. אני עוד לא סגור על זה אם זה מוצלח או לא, הקטע של לנשום. בצד שני אפשר בלי לנשום, אז רק קצת לתת לזה תשומת לב. אז מי שרוצה מוזמן רק לשים את ליבו על ה... להתמקד קצת על השני עיגולים שנמצאים בקצה החותם, שאנחנו קוראים נחיריים.
איזה תענוג. וממש להאמין שכל הרפואה נמצאת פשוט במרחב הזה, ופשוט לנשום אותה פנימה לתוך הלב. הכניס חמצן, אוויר, תוך הריאות. הריאות ממשיכות את זה אל הלב, והלב פשוט ממשיך אוויר לכל איבר ואיבר בגוף. נקדיש את הלימוד לעילוי נשמת רבי יהודה בן חנה. מן כרם שאתמול נפטר. נקדיש את הלימוד ליצחק בן איריס, לרפואה שלו, ולמרים בת שרה, לרפואה שלה. ליעל בת מרים, להצלחה שלה, לחיזוק שלה, חיזוק של כל אחד ואחת ממי שנמצא פה, וגם מי שלא נמצא פה ורצה להגיע, וגם מי שלא תכנן לבוא, גם מי שממש מתנגד בתוקף לדיבורים שנאמרים פה, גם מי שלא שמע עליהם מעולם. קדיש להם לכולם. רפואה שלמה, רפואת הנפש ורפואת הגוף, רפואה מערבית ורפואה משלימה. פלא גדול. אז מה שרציתי לגעת ככה הערב זה היכולת שלנו ללמוד להיות בן אדם אנוכי, מאוד חינוכי. נשמע קצת מזעזע, אבל ככה מובא בספרי החסידים, שהרבה מהכאב שיש לנו, שלום עליכם, הרבה מהכאב שיש לנו העולמי הוא מחיסרון באנוכיות. אני אסביר גם את הנקודה הזאת, לרפא את המקום האנוכי. לגעת בזה נכון. בעצם אני מכיר את המפגש מול החיים כמפגש של אגואיסטיות או התמסרות, התבטלות, היעלמות. אני מכיר את הציר הזה בעצם בשני הגוונים האלה. מקום שאני חווה מאוד מאוד את המקום הנוכחי שלי, ומקום שאני נעלם לחלוטין. אלה שתי קצוות שאני יכול להכיר אותם. ובעצם שתי הקצוות האלה, שני הקצוות האלה הם קצוות שהם נמצאים בתוך כל אחד מאיתנו. כשגדלתי במקום, בבית עם ערכים, עם אידיאלים, אז בין השורות לימדו אותי בעצם לא לעסוק בעצמי. אל תעסוק בעצמך, יש בזה בעצם משהו אגוצנטרי, אגואיסטי, משהו שקשור לאגו, אחד מהאגואים האלה. הבנתי שבעצם העיסוק בעצמי הוא עיסוק שלא רואה את הסביבה. ונהייתה לי משוואה מאוד מאוד מקובעת בלב, שאומרת שלהיות בן אדם טוב, בן אדם מוסרי, בן אדם בנתינה, בן אדם בתנועה, זה בעצם לא להתעסק בעצמך. לא להתעסק בעצמך.
אנשים שמתעסקים בעצמם זה אנשים שמרוכזים בעצמם. אין להם מקום לאחר. דיבורים קשוחים. הבעיה בדיבורים קשוחים שגם תמיד יש בהם גם איזה נקודה אמיתית, אבל... מובא שיש שתי קצוות בגילוי האלוקי שנקראים אני ועין. אני זה קצה אחד, בהיפוך אותיות עין זה הקצה השני. אני הוא מרמז על מידת המלכות שנקראת אני, ועין זה מרמז על הכתר העליון. אנשים שהם בעצם בעבודה פנימית, הם מנסים להיות בה, לחיות את ה... דרך אגב, שומעים בסדר או שאני... יופי, תודה. שהם בעבודה פנימית, אז אני בעצם בתנועה מסוימת בין הקונפליקט הזה, הבלתי נגמר, בין אני לעין. יש דברים שמושכים אותי לעין, להתבטלות, לבטל את האישיות שלי. משפחה זה דבר שיכול לבטל אותי את האישיות שלי. אני מוותר על המון המון דברים למען המשפחה. אני יכול למצוא את עצמי מוותר על דברים בשביל הפרנסה שלי. אבל אם אני אוותר בעצם על נקודת האני, אם אני אאבד אותה, אז גם העין הזה יאבד את המשמעות שלו. ויש שם איזה משהו שהוא לא פתור. בעצם כשאני מנסה לדבוק במושגים האלה שהתפתחו אצלי בלב, ואני לא מכיר את הגילוי הזה שנקרא אני, אני רק מתמקצע בגילוי הזה שנקרא עין, אז הגילוי שנקרא אני הוא פשוט לוקח את מה שמגיע לו. כל החלקים בנפש, כשהם לא מקבלים את מה שהם מגיע להם, הם הופכים להיות גנבים. הנפש היא יודעת לקבל את מה שמגיע לה, ואם היא לא מקבלת את מה שמגיע לה, היא לוקחת את מה שמגיע לה. זה חוויה קצת מוזרה. וכשהנפש צריכה לקחת את מה שמגיע לה, לגנוב אותו, אז אני לא יודע מאיפה זה יבוא. זה כבר מקום שהוא יכול להפתיע אותי. בין אני לעין, ככה מובא בספר בית יעקב, מתגלה הגילוי העמוק שנקרא אנוכי. אנוכי הוא בעצם השלום בין אני ועין. אנוכי זה מלשון קו אנכי, פלא גדול, כן. מהמקום העליון ביותר, הגבוה ביותר, עד המקום הנמוך ביותר שבתוכי, אנוכי. הדיבור הראשון שהקדוש ברוך הוא אמר בקבלת התורה היה אנוכי. אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים, מבית עבדים. פלא גדול. מובא שכל הכאבים שבעולם שלנו זה מהיעדר אנוכי. פלא גדול. חוסר היכולת שלי בעצם לתת את המרחב הזה שנקרא המרחב האנוכי, המרחב האנכי. המרחב הזה שהוא בעצם מאפשר שלום בין מקומות שאני יכול לאבד בהם, שאני מאוד מאוד רוצה אותם או מאמין בהם, לבין מקומות, שלום עליכם, נתן, סליחה, הבלתי אותך, תוקף אנשים ככה, לבין המקומות שזה אני. יש מושג לא פשוט שמופיע לפעמים בחלק מהשלטים בחנויות, שאשתי אוהבת להשתמש במושג הזה, שאומר שברת שילמת. אתה מגיע לחנות וישר אתה חוטף את האיום הזה, אתה אומר טוב טוב בסדר לא ניגע, רק רציתי לראות, שברת שילמת. גם בנפש יש את המושג הזה, שכשאני שובר את עצמי אני לא יכול להתעלם מזה. הנפש כשהיא נשברת צריך לאחות אותה. אתה יכול להתעלם מזה, את יכולה להתעלם מזה, אבל בסופו של דבר הנפש במקום שהיא נשברה היא שבורה, ואני אצטרך איכשהו להשלים את זה, איכשהו לרפא את זה.
או שתשלם את זה, או שתשלים את זה. אבל, אבל בעצם יש איזו נקודה, שמקומות שנשברו בנפש, אלה מקומות שאני יכול, אני יכול בעצם לתפור את כל האמונות שיש לי, אבל המקומות האלה הם מקומות שבורים, ועד שאני לא אתן להם את את התשומת לב, את המבט עין, את ה-attention, מה שנקרא, בשפת האנגלית, עד שאני לא אדע להיות שם, אז אני לא אוכל לאחות את הכאב הזה. אם יש בתוכי כאב, ואני לא מתייחס אליו, זה לא אומר שהוא לא קיים. מצטער שאני חוזר על זה פעם בכמה שיעורים להגיד את זה, אבל זה באמת נקודה שהיא מאוד מאוד משמעותית. אם אני רגיש ואני מתייחס, שלום עליכם, מתייחס לעצמי בחוסר רגישות, זה לא אומר שאני לא נשברתי. הרבה פעמים מהחוויה שלי, שאני לא רוצה לעשות שינוי עכשיו, לשנות סדרי עולם, לשנות את המפגש שלי במשפחה, בזוגיות, בהורות, במקום עבודה, אז אני רוצה, מנסה איכשהו לא, לא, לא להיות מודע, לא לדבר על זה אפילו ביני לבין עצמי, שנשברתי באותה נקודה. אני אומר, אם אני לא אדבר על זה שנשברתי, אז לא נשברתי. לא היה פה כלום, אוקיי? לא היה פה כלום. סבבה. בוא נמשיך כרגיל. ואז מגיעים כל מיני מיחושים כאלה. המיחושים שקורים כשאני מנסה להמשיך כרגיל. מין צרידות קטנה, או איזה כאב גב, או פשוט איזה מלנכוליה מאוד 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 מכבידה, שאומרת לי, תקשיב נשמה, משהו פה נשבר. אתה יכול להגיד שלא היה פה כלום, אבל היה פה משהו. יש שתי תגובות לכאב. בדרך כלל שתי התגובות האלה מופיעות כמעט בכל בית אצל אחד מבני הזוג. אחד, כשהוא חוטף את נקודת הכאב, הוא חוטף אותה החוצה, פולט אותה. והשני, כשהוא חוטף את נקודת הכאב, הוא פולט אותה פנימה. זה שפולט אותה פנימה, זה נראה שהכל בסדר איתו. מה קרה? כלום. רק סתם אני עושה פרצוף כאילו בלעתי עכשיו איזה מטטה, עם מכשפה בפנים. על המטטה. אבל כלום לא קרה. בסדר, פשוט כלום. זה שפולט החוצה אומר, מה לא קרה כלום? קרה הכל. הוא יכול לספר את זה עכשיו בשאגות, בדמעות, בצווחות, בצעקות. בהרבה מערכות יחסים, יש איזו משיכה דווקא לחיבור הזה, בין זה שסופח את הכאב פנימה, לבין זה שפולט אותו החוצה. זה שפולט אותו החוצה, הוא לא יכול שלא לדבר על השבירה הזאת שהייתה. והוא נראה במצב נפשי הרבה יותר רעוע. בדרך כלל הוא זה שתולים עליו את השיגעון. זה שבולע פנימה, הוא מקבל את תפקיד השפוי התורן. אומר אני, אתה יותר מדי מתרגש לדברים האלה. אבל באמת, המצב הנפשי היותר בריא הוא שזה שפולט את הכאב שלו החוצה. כי הוא נשאר בלי כאב כל כך גדול כמו זה שמסכן שרף לעצמו את כל השדה הפנימי שיש לו. אני בעצם מגלה שכשמשהו נשבר בתוכי ואני לא אומר את זה, לא אומר את זה לעצמי, אני לא מסכים לגלות את זה לעצמי, אני בעצם מנסה לאחות את זה באיחוי חיצוני, לא איחוי של רפואה, להחליק את זה, לחסות את זה, טוב לא יוצא מזה. הבעל שם טוב קורא לשלב הזה הכנעה. תסכים להיכנע למצב. תפסיק להילחם במקום שלך. אתה כל כך כל כך רוצה שיהיה טוב, כל כך כל כך רוצה שיהיה הרמוניה, שאתה לא מוכן להיכנע למקום שנשבר בפנים, למקום שנסדק. זה נקרא להסכים להיות אנוכי. להסכים להיות אנוכי זה בעצם שאני מתחיל להתחבר לכל העמוד האמצעי הזה שנקרא העמוד האנכי, שנוגע במקום האנוכי, ואומר נכון, משהו פה נסדק, משהו פה נשבר. אני מבין שמשהו נשבר, אני משלם על זה במקום, זה לא בעצם, זה אפילו לא הולך לקחת זמן. אני אוטומטית מגיב לדבר הזה, למקומות שנשברתי. אני מגלה לאט לאט שיש בתוכי רגישות. כשאני לא מסכים לגלות שיש בתוכי רגישות, אז אני כל הזמן באופן תמידי
נהיה אלים כלפי עצמי. כשהקול הרגיש שלי, שכבר למדתי להשתיק אותו מגיל מאוד מאוד קטן, פותח את הפה, אני נותן לו נבוט בראש, ואני אומר, תשתוק, מה אתה מתפנק לי עכשיו? אני יכול לא לדעת שהגוף שלי רגיש ולהכיל אותו כל מיני מאכלים לא רגישים. הגוף מפתח מחושים למאכלים הלא רגישים האלה, אבל אני לא עושה את הקישור. אני אומר, וואי, וואי, משהו פה לא בריא כבר תקופה. אולי אני אקח איזה אקמול. אני לא עושה את הקישור שאולי בעצם הגוף שלי רגיש, ואני לא רגיש לרגישות שלו. אני מאכיל את הנפש שלי בדברים לא רגישים. אני מזהה שיש איזו דינמיקה מסוימת קבועה שאני פוגש אותה פעם ביום או פעם ביומיים, שהיא פשוט אלימה למפגש של הנפש שלי, ואני מנסה להחליק את זה שוב פעם. כי אני אומר, אם אני אחליק את זה, זה לא היה. אבל הלוואי שזה היה נכון. הלוואי שזה היה נכון. ההסכמה שלי להיות עם המקום הזה, היא הסכמה שלי להתחיל בעצם להפנים את זה שמקומות שנשברים, הם שבורים. ויש לי עניין ללמוד לא לפחד מהשבירה של עצמי. ולהמשיך לריפוי, ריפוי עמוק. ההחלטה הזאת היא בעצם להסכים להיות רגיש לרגישות שלי, היא החלטה שמעוררת המון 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 התנגדות. כשאתה מנסה להיות רגיש לרגישות שלך, מיד עולים קולות מבחוץ ומבפנים, שאומרים, מה אתה מתעסק בעצמך כל כך הרבה? תגיד לי, אתה בכלל רואה את העולם? הגישה הזאת שאומרת, אנוכי השם אלוקיך, אומרת שאם אתה תתעסק נכון במקום הזה, זה יעשה טוב לא רק לך, זה יעשה טוב לכל העולם. כי כשאני שבור, אז אני בעצם זולג. יש זליגה בכל המערכת. כשמשהו בתוכי מסכים להיות שלם, אז בעצם המערכת החשמלית הפנימית שבתוכי, היא צוברת, מתחילה לצבור אנרגיה, מתחילה להיות בשמירה עצמית, ובעצם האנרגיה הזאת מתחילה לעשות טוב לכל הסביבה שלידי. כשאני שבור, אני פשוט מתחיל להיות, אני מרוקן כוחות. הכוחות שבתוכי מתרוקנים, ואני מתנהג באלימות כלפי עצמי. אני מכאיב לעצמי בדרך לעבודה, אני מכאיב לעצמי בקשר שלי בזוגיות. הכל נהיה, הופך להיות עם דרישות, עם המון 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 אשמה, המון האשמה, המון דרישות, ובעצם נוצרת זליגה בתוך המערכת הפנימית של הנפש. ואני מתרוקן, ואני גם נהיה מרוקן. אני מוציא את החוס, את האלימות שלי, לא רק כלפי עצמי, אלא גם כלפי האנשים שנמצאים לידי. בזה שאני סגור, בזה שאני כועס, בזה שאני עצבני. אני עצבני כי בעצם לא הייתי רגיש למקומות האלה שבתוכי, ולכן אני עכשיו גם לא רגיש למקומות האלה שבך. אני פעם בכמה זמן אוהב לדבר על מידת הסבלנות, וכמה היא מידה מגונה. כמה טוב להיות אנוכי וכמה נורא להיות סבלני. איזה מין רבי זה, אוי ואבוי. כשאני בסבלנות, אני בעצם מוכן להיות בסבלנות לזה שהלב שלי סגור עוד יום ועוד יום ועוד יום ועוד יום ועוד יום, עד שאחרי 3-4 חודשים, 5-6 שנים, כבר אין לי סבלנות להריח את הבן אדם שהייתי בסבלנות אליו. הוא כבר יצא לי מכל החורים. הייתי כל כך בסבלנות וכל כך בחוסר אנוכיות, שעכשיו אני פשוט שבור לחלוטין, ואתה פשוט מעורר לי בחילה כזאת של אלרגיה, שרק אני שומע את השם שלך ובופס, אני מקיא. זה הגיע מריבוי סבלנות. ממש ככה. אני סובלני לזה שאני בעצם נדרך ונדרך ונדרך ונדרך, עד שכבר בסוף אין לי את הכלים לסבול את זה יותר. אני מבקש לחזור לקו האנכי שבתוכי, שמחבר בין הרצונות העמוקים שבי, שנקראים עין, לבין המקום שאני מונח בו שנקרא אני. מי אני?
ואני רוצה להתחיל ליצור מערכת שלמה בתוך הנפש שלי, מערכת שלמה בתוך הגוף שלי של שמירה. אני רוצה לשמור על עצמי, כי אני מבין שאם אני לא אשמור על עצמי, אני לא אוכל להיות אבא טוב. אם אני לא אשמור על עצמי, אני לא אוכל להיות בן זוג טוב. שלום עליכם. אם אני לא אשמור על עצמי, אני באמת לא אצליח להביא את עצמי נכון למקום עבודה שלי. אני כן ארצה, אני כן אעשה מה שהם אומרים לי, אבל בסופו של דבר, אני פשוט זולג שמה. אני פשוט מאבד כוחות. כל יום שאני מגיע, אני יוצא עייף, מוטש, ואז אני צריך להטעין את עצמי בהמון המון המון שעות שינה, או בהמון סרטים מטופשים, או מהמון פופקורן, כל מיני דברים שהם בעצם פיצוי לריקון הזה שעברתי. כמה ריקון בן אדם. אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים, מבית עבדים. פלא גדול. ככה מובא שבמתן תורה, במעמד הר סיני, כשהקדוש ברוך הוא דיבר, הוא אמר, אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים, מבית עבדים. הרגע הזה עשה ריסט לבני ישראל. בני ישראל מתו באותו רגע. סיפור ככה המדרש מספר. חיכו לזה לקבלת התורה, התורה חיכתה להביא את עצמה, בני ישראל חיכו להתקבל. והדיבור הראשון שהבורא בעצמו אמר, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים, גמר אותם, מתו. התורה אמרה, מה? הם כבר מתו? כאילו אנחנו רק התחלנו לדבר פה. ואז התורה החייתה את בני ישראל, כמו שכתוב, תורת השם תמימה משיבת נפש, השיבת הנפש של אלו שנפטרו באותו מאמר, באותו דיבור, אנוכי השם אלוקיך. כשאתה מחובר לנקודה שנקראת אנוכי, אז אני לומד לאט לאט לעבור גילוי שנקרא השם אלוקיך. הוויה זה גילוי, הוויה זה גילוי שהוא בעצם הגילוי שאני בעצם לומד מה לגלות כלפי חוץ, כלפי ההוויה. אלוקיך זה הגילוי שנקרא צמצום, הגילוי שאני בעצם עובר בתוך עצמי. הגילוי המתפשט נקרא השם, והגילוי בעצם המתכנס נקרא אלוקיך. הגילוי המתפשט הוא בעצם גילוי מקסימליסטי, שבעצם אני לומד לגלות החוצה את הרגשות שלי. זה נקרא גילוי בשם הוויה. גילוי שנקרא אלוקיך, זה בעצם גילוי שאני מפנים פנימה את הרגשות. מתי אני צריך לגלות את הדברים החוצה, ומתי אני צריך לעבוד איתם פנימית. במערכת זוגית, כשבן אדם בעצם עובר משהו פנימי, והוא לא מדבר על זה, אז הוא ידבר על זה בכל הצורות חוץ מהמילים שיוצאות לו מהפה. הוא ידבר על זה עם הגבות שלו, עם הגרוגרת של הפה, עם הבעות פנים שלו. לא ידבר על זה. אז עדיף כבר שתדבר על זה, נשמה. בוא דבר. תהיה קצת בהוויה, תרשה לעצמך. אתה יכול להיות מחובר לאנוכי כשאתה בחיבור שנקרא הוויה, השם. ויש לפעמים מציאות אחרת. מערכת זוגית, שבן הזוג אומר, את יודעת מה? אני כל כך רוצה להיות אמיתי, שאני הולך לשתף אותך בהכל. אוי ואבוי. אוי ואבוי, אכלתי אותה. אכלתי אותה קשות. זה נורא. כשבן אדם משתף אותך בהכל, זה כמו להרוג אותך. זה אולי אפילו יותר גרוע. אתה יודע, עכשיו שזזת ככה, זה עשה לי משהו. מה אתה אומר? כן, עשה לי משהו. אוקיי. גם ככה כשזזת זה גם עשה לי משהו. אוקיי. פשוט אני רוצה לשמור על הלב נקי. אחלה. נשמה, תהיה קצת באלוקיך. תשמור את אלוקיך קצת לעצמך. בוא נעבור פה קצת תהליך פנימי. בוא נעבור בעצם עם הרגשות דיבור פנימי.
כשאני בעצם לומד לדבר, אני לומד איך לדבר כלפי חוץ ואיך לדבר כלפי פנים. זה פשוט משגע את השכל כשאני לא יודע לדבר גם כלפי פנים. היכולת שלי לדבר כלפי פנים היא נקראת מערכת העיכול שלי. כן. היכולת שלי לדבר כלפי חוץ היא מערכת ההוצאה שלי. אני לומד בעצם לעבור תהליך עם האנוכי. האנוכי מבקש ממני שיש דברים שאני צריך ללמוד איך לדבר אותם כלפי חוץ, ואיזה דברים אני צריך ללמוד לדבר אותם כלפי פנים. הרבה מהדברים אני אגלה בעצם שהם בכלל לא קשורים לבן אדם שנמצא מחוץ אליי. הם קשורים לבן אדם שנמצא בתוכי. ואני חייב להתחיל לדבר איתו, ליצור איתו קשר, להבין שהוא בחרדה עכשיו מאוד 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 גדולה. וזה לא יעזור לו אם הוא יעשה פרצופים מהיום ועד מחר לבן אדם שמחוץ אליו. זה הכל השלכה אחת גדולה. אנוכי השם אלוקיך. אשר. אשר זה אחד מהפעולות הנפלאות שיש. מובא הפסוק, ובאו העובדים בארץ אשור, ונידחים בארץ מצרים. בעל שם טוב מביא שיש נשמות, אני מאוד מזדהה איתם באופן אישי, עבודות בארץ האישור. כשאתה עבוד בארץ האישור, אתה פשוט בעבדון של חוסר האישור שלי הפנימי. חוויה מתסכלת. לעשות איזה פעולה ולהגיד, זה בסדר? אני מחפש את האישור מבחוץ, ואיבדתי את המצפן הפנימי שנקרא אשר. אנחנו משתמשים הרבה במצפן הזה, מזכירים אותו בכל ברכות, בהרבה מהברכות, ברכות המצוות. ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, אשר. זאת אומרת שאני מבין שעד שהקדוש ברוך הוא לא יאשר אותי, עד שאין לי את הנקודת האישור הפנימי, המצפן הפנימי שמסכים לאשר אותי, אני לא אוכל בעצם לרפא את הנקודה שנקראת אנוכי. אנוכי, השם אלוקיך, אשר. תתחבר לנקודה המאשרת בפנים. אתה לא צריך את האישור של כל העולם למה שאתה עושה. זה נכון שהרבה פעמים המציאות מבחוץ היא מגלה לי המון דברים על עצמי שכדאי שאני אשמע אותם. זאת אומרת, כשאני קולט שמישהו אומר לי משהו הרבה פעמים ועוד אחד אומר לי אותו דבר ועוד אחד אומר לי אותו דבר, אז כנראה שיש עניין שאני אשמע מה הם באים להגיד לי, כי אולי הם באים לגלות לי איזה גילוי עמוק על עצמי. אבל בדרך כלל כשאני מתנגד לשמוע כאלה גילויים, זה גם בגלל שאני לא בן אדם מאושר. אני לא מאושר מספיק כדי להצליח לשמוע. אני מפחד מדי. האושר הפנימי הוא המקום שאני מוכן להתחבר לביטחון העצמי העמוק שנמצא בתוכי, שנקרא אשר. אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים, מבית עבדים. בעצם הבורא מוציא אותי משני מקומות. מקום אחד נקרא ארץ מצרים, והמקום השני נקרא בית עבדים. ארץ מצרים מרמזת על רצונות קטנים וצרים. בית עבדים זה מרמז על תפיסות קטנות ומוחלשות. יש המון מקומות שאני בעצם רוצה, אני כל כך רוצה שיהיה טוב. אבל אני לא מאמין בזה. אני לא מאמין שיהיה טוב. זאת אומרת, גם אם יצאתי מארץ מצרים, אני עדיין כלוא בבית עבדים, אז זה לא ממש עוזר לי. כן, זה די מתסכל. אני רוצה זוגיות מלאה באהבה, קלה, פשוטה, נעימה, אבל אני פשוט לא מאמין שיש כזה דבר. אני בעצם מאמין שזוגיות זה דבר שאם הבן אדם הוא לא קוטל אותך פעם בשלוש דקות, זה לא זוגיות. הוא לא, תן בראש, תביא אותה. אני רוצה חיים של שמחה. אני רוצה פרנסה בין הכל, אבל אני מאמין, זה הבית עבדים שלי. אני פשוט מאמין שאם אני לא אעבוד מצאת החמה, צאת הנשמה, אני לא אצליח להתפרנס. יש פה סתירה. גם אם יצאתי מארץ מצרים, לא יצאתי מבית עבדים. מתפיסה מוחלשת. זה עמוק. בעצם הרבה מהרצונות שלי, שאני רוצה אותם, זה דבר מדהים. אבל אני חייב לגלות איפה אני מונח בתפיסת חיים שלי. המון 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 מתפיסות החיים שלי אומרות לי ההפך מהמקומות שאני רוצה. הדימוי שלי על הבן זוג שלי
יכול להיות בעצם האמונה שלי, התפיסה שלי של הבן אדם שאני רוצה להיות איתו, יכול להיות תפיסה מאוד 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 אפלה. ואז גם עם הרצונות שלי, עם רצונות מדהימים, הכי עמוקים שיש, התפיסה האפלה הזאת היא מה שתכריע, לצערי. עד שאני לא אתן עליה את הדעת, את תשומת הלב. אני צריך לראות באיזה בית אני נמצא. מה הבית שלי? באיזה בית גדלתי? האם הבית שגדלתי בו היה בית מרווח מבחינת תפיסת חיים? או שזה היה בית עבדים? זה קצת כואב להגיד. אבל כשאני מסתכל על זה פתאום מתוך דמעה, אני מגלה שבהמון נקודות, בחלקים מסוימים, הבית שלי היה בית עבדים. כולם שם עבדים, בלחץ היסטרי, בעבודה סזיפית, שלום עליך אחינו, בעבודה סזיפית, מצאת החמה והצאת הנשמה, מתוך המקום שאומר, תקשיב, אם אתה מתחיל לדבר פה על רגשות בבית הזה, אנחנו לא נצא מזה, כי אז אתה תגיע מאוחר לעבודה, או אז פתאום תהיה עצלן, או אז תהיה פתאום מפונק. אני מבין שהדיבור הזה הוא דיבור של בית עבדים. הוא דיבור של עולם ההישרדות, שגרם לי לתפיסת החיים שלי, שאומרת לי כל מיני עובדות בסימני קריאה על החיים. העובדות האלה הן נקראות בית עבדים, ויש לי עניין לצאת משם. כדי לצאת משם אני צריך לגלות את נקודת האנוכי. יש לי לפעמים מקומות שאני מזהה שהרצונות שלי הם רצונות צרים. זאת אומרת, אפילו הרצון שלי, הרוצה להיות שלי, או כמו שאומרים בשפת האנגלית, הוואנה בי שלי, הנה, אני עובד על זה. הרוצה להיות שלי הוא נורא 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 צר. נורא נורא צר. אחד מהסיפורים שאני מאוד אוהב, לא הסיפור שתכננתי לספר לכם, סיפור אקסטרה, זה מעשה מעשה שסיפר אותו רבי יעקב בעל המשלים, קראו לו המגד מדובנה. איזה בן מלך אחד ששיגע את אבא שלו לגמרי, הצבן אותו לחלוטין, הוציא לו את כל החשק להיות אבא, ואבא הזה היה המלך. המלך כעס על הילד, ראה שהוא לא יכול, שהילד הוא מתנהג בצורה נוראית, ושלח אותו לאחד מהכפרים על ידי העבדים שלו, והילד נעלם שם באחד הכפרים. אמר, תסתדר לבד בחיים, להיות בן מלך זה לא עושה לך טוב, אתה חייב ללמוד להסתדר, לתפקד בזכות עצמך. הילד מחפש לאכול, לשתות, לא מוצא כלום, מגיע אליו איזה בן כפר אחד, אומר לו, אתה רוצה עבודה? אומר לו, כן. אומר לו, תשמע, אצלי תעבוד קשה, סוף יום תקבל כיכר לחם. התחיל לעבוד אצל בן הכפר הזה, קיבל אצלו כיכר לחם. כל יום מקבל כיכר לחם, וכל היום מקבל שם מכות, העלבות, כללות. לאט לאט בן המלך הזה שכח שהוא בן מלך, והפך להיות פשוט עבד של בן הכפר הזה. וכל יום היה מקבל כיכר לחם. עברו כמה שנים, מהטראומה שהוא חטף, הוא שכח מי הוא. הגיע המלך אחרי כמה שנים, אמר, אני חייב לראות את הבן שלי, איך אני אמצא אותו. העמיד בתי דין בכל מיני מקומות בממלכה, ואמר, בטח אני אראה שם גם את הבן שלי. הגיע לעיירה הזאת שהבן הגיע, באותו זמן, אותו בן כפר כבר נפטר, והבן של הבן כפר החליף אותו. והוא נתן לבן מלך שלנו, במקום כיכר, נתן לו חצי כיכר, והחטיף לו יותר מכות והעליב אותו יותר. באותו יום שהמלך הגיע, עמדו כמה אנשים בתור, הוא רואה את הבן שלו פתאום עומד שם בתור ודוחף את האנשים, אומר, מגיע לי חצי כיכר. כל השרים מזהים את בן המלך, המלך מזהה את בן המלך, אבל בן המלך בעצמו לא זוכר לא את אבא שלו, לא את השרים ולא את העבר שלו. אומר לו, מה אתה רוצה? אומר לו, תשמע, מספר לו את הסיפור. אומר לו, עד היום הייתי מקבל כל יום חצי כיכר לחם, והיום המעביד שלי אמר לי שהוא לא מוכן לתת לי את החצי כיכר, כי היה איזה חלק בגדר שלא צבעתי. וצבעתי אותו. אומר לו, אז מה באת בעצם לבקש? באתי לבקש, שייתן לי את חצי כיכר לחם שלי. זה מה שאתה רוצה?
כן, זה מה שאני רוצה. הוא מתחיל לפקוט, מתחיל להקיז דמעות, זהה, מתחיל לכעוס. המלך שומע את זה ומתחיל לפקוט, השרים שומעים את זה ומתחילים לפקוט. הסתכל המלך ואמר, בני אהובי, אם רק היית זוכר מי אתה, לא הייתה לך בכלל ההתמודדות עם בן הכפר הזה. הרצון שלך לא צריך להיות חצי כיכר לחם. הוא צריך להיות עולם ומלואו. זה נקרא ארץ מצרים. לא רק הבית ותפיסת החיים שלי בית עבדים, אלא גם הרצונות שלי. הגעגועים שלי בעצם זה געגועים שהם געגועים מוחלשים. כדי לרפא את המקומות האלה, אני בעצם מבקש להתחבר בחזרה למקום הזה שנקרא אנוכי בצורה נכונה. אני מתחבר לרצונות שלי מחדש, אני בוחן אותם. אני מתחבר לרגשות שלי מחדש, אני בוחן אותם. אני מגלה מקומות שאני שבור בהם, מקומות שבעצם שאני כואב בהם, ואני מתחיל להחזיר לעצמי את היכולת להיות בן אדם רגיש. כי אני רגיש, אבל אני לא רגיש לזה שאני רגיש. הגילוי שנקרא אנוכי אומר לי, תחזור להיות רגיש לזה שאתה רגיש. זה פלא גדול. מישהו מנסה להזיז אותי. ראיתי לו מה זה. לא, סתם. סתם. אני בעצם לומד להיות רגיש לזה שאני רגיש. להיות רגיש לזה שאני רגיש... זה מתנה. זה מתנה מאוד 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 מפחידה. זה אומר שבמקום עבודה שלי הולך להיות שינוי. כי אני רגיש לזה שאני רגיש, ואני לא מוכן להפסיק יותר לא להיות רגיש לזה שאני רגיש. זה אומר שבמערכות יחסים שלי הולך להיות שינוי, כי אני רגיש לזה שאני רגיש. אני חייב לרפא את המהלך הזה שנמצא בתוך המעגל שלי שנסדק, כי יש שם זליגה. בגלל שיש שם זליגה כבר הרבה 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 שנים, אני כבר רגיל להיות בן אדם מרוקן. אני מתרוקן ממקומות העבודה שלי, מרוקן ממקומות של חברים שאני פוגש, פשוט יוצא מכל מפגש כזה מרוקן, ואני בסדר עם זה. מה שאני רוצה לדבר איתכם היום, חברים, זה לא להיות בסדר עם זה. זה הנקודה. אני כבר לא רוצה להיות יותר בסדר עם זה, שלא בסדר לי. אני רוצה לרפא את זה. לא תמיד המקום הוא יהיה מול הבן אדם שמולי, לפעמים כן, ולפעמים זה ביני לבין עצמי, אבל אני רוצה ללמוד לתרגל, לדבר את זה, לדבר לתוכי את המקום הזה. שלום עליך אחינו. שלום עלייך, אחותי. אז זה באמת פלא גדול. המקום הזה בעצם הוא מבקש ממני לחזור להיות רגיש לזה שאני רגיש. לחזור לגילוי שנקרא אנוכי. אם את תהיי בתשומת לב על עצמך בחזרה, זה לא יהיה דבר אגואיסטי. זה יהיה דבר שיעשה טוב לכל העולם. כי אם תעשי את זה נכון, את תהיי כדור של אש. כדור של אור. אם תעשה את זה נכון, אתה תהיה כדור של אור. רק טוב יצא מזה. לכולם. אם תשמור על עצמך, תדאג להיות בן אדם בתשומת לב לגוף שלך, לנפש שלך, זה יעשה לך רק טוב. המקומות שאני בעצם מנסה לוותר על המקום הזה, בשביל משהו גדול, בשביל איזו אידיאולוגיה, בשביל איזה דיבור גבוה, אלה מקומות שבהם אני נסדק. ואז אני גם לא נותן את מה שאני יכול לתת לעולם. אני בכלל לא יודע מה אני יכול לתת לעולם. כי לא הסכמתי להיות אנוכי, כי אמרתי לעצמי שזה לא בסדר. אנוכי זה לא אגואיסט. אנוכי זה להיות בכאן ועכשיו. אנוכי זה אותיות כאן אני. פלא גדול. אם אנחנו מכפילים את האלף פעמיים. אנחנו עכשיו עדיין מקבלים את ההערה של טו בשבט, מוצאי טו בשבט. יש בטו בשבט, אנחנו משתבחים בפירות שנשתבחה בהם ארץ ישראל, מזינים את עצמנו בפירות,
מבוסס על הפסוק ארץ חיטה ושעורה, וגפן ותאנה ורימון ארץ, זית, שמן ודבש. פלא גדול. הפסוק הזה בעצם הוא מרמז על החיבור שלי לאדמה, לארץ. כשאני מחובר לגילוי שנקרא אנוכי, אני מחובר לגילוי שנקרא ארץ. בפירות האלה נמצאים שבע פירות שבהם נשתבחה בהם הארץ, שבעת המינים, שבעצם המינים האלה הם בעצם מרמזים על הפירות שלי, איך אני נוגע בנקודה שנקראת אנוכי, בצורה בריאה, בצורה מבורכת, בצורה שהיא בעצם עוברת מארץ מצרים לארץ ישראל. מרצונות צרים לרצונות ישרים. ישירים, בלי הסיבובים האלה. ארץ חיטה. העצה הראשונה נקראת חיטה. החיטה בעצם מרמזת על ההזנה שלי מהמציאות. מקום של ההזנה הפשוטה מהמציאות נקראת חיטה. חיטה, חטת, היי. כשאני בעצם מסתלקת לאות היי, ההזנה, זה נקרא חטא. המקום שבו אני חוטא והמקום שבו אני ניזון זה אותו מקום. אני לומד בעצם להיות ניזון נכון מהמציאות של החיים שלי, כי אם אני לא ניזון ממנה נכון, אז אני פוגש שם המון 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 חטאים. חטא מלשון חוסר דיוק. אני לא מדייק נכון, ואז זה מביא להמון חוסר דיוק, מביא לחוסר דיוק ולחוסר דיוק. החיטה בעצם מלמדת אותי להיות ניזון נכון ממה שאני פוגש. אתה פוגש דברים, אתה לומד להיות ניזון מהם. יש לי ממש לימוד עמוק איך לקבל נכון את המזונות של החיים. איך אני מקבל נכון את המזון שהחיים מציעים לי. כדי ללמוד נכון את המזון של החיים, אני פשוט צריך להיות שם בלמידה עמוקה. הלמידה הזאת נקראת חיטה. חיטה זה בגימטריה 22 כמניין האותיות שיש בשפה העברית, בלי האותיות הסופיות. כשאני לומד לתרגל את ללמוד איך אני ניזון במערכת יחסים הזאת, איך אני לומד להיות ניזון במערכת יחסים הזאת, אני מחזק את פרי החיטה בתוכי. המוציא לחם מן הארץ, אני מוציא את החלומות שלי מהארץ, מהאדמה, מהיום יום, בכוח החיטה. פלא גדול. החיטה מגלה לי את הסוד שאני לא רוצה יותר להחטיא. לא רוצה יותר לפספס את החיים שלי בחלומות שהם רחוקים מהארץ. אני רוצה להוציא אותם מהארץ. אני רוצה להוציא את הלחם מן הארץ, דווקא. בגלל שאם אני נלמד להוציא אותו מהארץ, מהיום יום שלי, אז אני אוכל לגעת בחלומות בצורה נכונה. זה גילוי אחד עמוק שנקרא בעבודה של אנוכי. זה בעצם להסכים להיות בכאן ועכשיו ולראות איפה אני מדייק את ההזנה שלי. אני מסתכל על זה בזוגיות שלי, אני מסתכל על זה במקום עבודה. האם אני באמת ניזון שם בצורה נכונה, או שיש שם מקום שאני מפספס לחלוטין. אני יכול לפספס את זה בכל מיני צורות. לפעמים החלומות שלי גורמות לי לפספס את הכאן ועכשיו. אני חושב על מה אני אעשה כשאני אסיים את העבודה בשעה 4, ובעצם אני במשך כמה שעות לא נמצא במקום שאני מונח בו. החיטה אומרת לי, תהיה ניזון מהכאן ועכשיו. המוציא לחם מן הארץ. תוציא את החלומות שלך מהכאן ועכשיו. ארץ חיטה ושעורה. שעורה זה נקרא מאכל בהמה. הבהמה היא בעצם ניזונה משעורה. כוח השעורה זה בעצם המקום להיות בתשומת לב גם למקומות הנמוכים שלי. כשאני מתחבר למערכת יחסים שבה יש צורך גם לחלק הבהמי שבי והוא לא מקבל את הצורך שבו, אז החלק הזה ייקח את מה שמגיע לו, כמו שאמרנו מקודם. החלקים שבתוכי שלא מקבלים את מה שמגיע להם, הם לוקחים אותם, הם גונבים אותם. אחרי שחלק שבתוכי גנב את מה שהוא היה צריך, אני מתחיל לכעוס עליו, אני ברגשות אשמה עליו. אני אוכל עליו סרטים מכאן ועד אוגנדה.
אני אומר, ריבונו של עולם, איך אני מתקן את ה... את ה... את מה שעשיתי בעצם. זה נורא. אתה יודע איך אתה מתקן? אתה נותן איזה תשומת לב פעם הבאה. התיקון העמוק של החלק הבהמי הוא לא לשלוט עליו, אלא הוא ללמוד לעבוד איתו. לתת לו את הצורה הנכונה שהוא מקבל מקום נכון. מקום נכון. כשאני מתעלם ממנו, אני לא יכול להתפלא מזה שהוא אחרי זה פשוט גנב את מה שהיה צריך לקבל. זה נקרא שעורה. וזה הגילוי השני בגילוי שנקרא אנוכי. גילוי השלישי נקרא גפן. גפן זה סוד השמחה. יש בגפן מתחבא, במאכל של היין מתחבא שמחה, ומתחבא שם המון המון בדידות. בן אדם שהוא מכור לטיפה הזאת, והוא לא מצא, לא מתוך נקודת שמחה, הוא לא עובד נכון עם השמחה, אז אני נמצא שם בבדידות. הגפן הוא בעצם גם כנקרא פרי של פוריות. כמו שאומר הפסוק, אשתך כגפן פוריה. בעצם הפוריות, בעצם יש קשרים של הפריה. אתה מזהה הפריה בקשר לבן אדם שלידך, אז אתה אומר, יש פה אנרגיה של גפן. יש פה אנרגיה של שמחה. כשאתה קולט שאין פה הפריה, אין פה גפן, אז גם לא תהיה פה שמחה. אני רואה שהבן אדם שלידי הוא מדבר, ואין לי מקום להקשיב אליו, זה אומר שלא תהיה שם שמחה. אני רואה שאני מעריץ את הבן אדם שלידי, גם שם אין שמחה. כי אין שם בעצם הפריה הדדית. איפה אתה במפגש הזה, נשמה? הגפן היא מגלה לי פוריות ושמחה. אני בוחן את זה בגילוי שנקרא אנוכי, האם יש פה שמחה בקשר הזה. הגילוי הרביעי נקרא זית. זית הוא מביא עצמו. הזית הוא כוח הזיכרון וכוח השכחה, תמון בזית. כשהוא בצורה של שמן הוא מביא איתו זיכרון, כשהוא בצורה של זית הוא מביא איתו שכחה. זיתים יש להם סגולה לשכחה, ושמן זית יש לו סגולה לזיכרון. הזית בעצם מלמד אותי איזה דברים אני חייב לזכור. למשל, אני חייב לזכור שיהיה תדר נכון בבית הזה. כי אם אני שוכח את הקטע הזה, זה קריטי. הזית גם מגלה לי איזה דברים אני חייב לשכוח. אני חייב לשכוח את כל מה שלא מאפשר לי לזכור. את כל מה שמשאיר אותי שם באובססיביות. השכחה היא מביאה רפואה לפרפקציוניסטיות. כשאני בפרפקציוניסטיות על החיים שלי, השכחה היא הרפואה שלי. כשאני לומד לשכוח, אז אני לומד לזכור. החלק החמישי, נכון? אנחנו בחמישי. זה דבש. דבש זה נקרא, חזל אומרים, דבש הוא דבש של תמרים. מה שכתוב בתורה דבש, זה דבש של תמרים. התמר הוא בעצם הפרי שמאפשר לי לגעת בנקודת הכאב בצורה נכונה. תמר. תמר. בשביל שיהיה תמר, זה בעצם אומר שאני מוכן להיות שלם גם עם החלק המריר שבתוכי. כל עוד החלק המריר שבתוכי הוא חלק שאני נלחם בו, נאבק איתו, אז הדבש הזה רחוק ממני. אני הרבה פעמים, אנחנו מכירים שהמושג של דבש, זה הרבה פעמים מושג שהוא מגיע מתוך מציאות שבן אדם שהוא לא מוכן להתמודד עם המרירות שבתוך הנפש. אומר החיים דבש. הרבה פעמים זה מגיע מתוך מקום שבן אדם הוא... שאני מנסה להיות באיזו הכחשה לכל הג'יפה, אז אני אומר, דבש, הכל דבש נשמע. אבל חז"ל אומרים, מדגישים, לא, זה לא דבש רגיל, זה דבש תמרים, זה דבש עמוק, זה דבש שמגיע מתוך תמר, תמר. כשאני מחובר לתמר, אני בעצם אומר, אני מפסיק להיאבק במרירות שלי, ואני מתחיל להסכים להיות שלם איתה, להבין שהיא שמה. לב יודע מרת נפשו, ובשמחתו לא יתערב זר. ככה שלמה המלך אומר. לב יודע מרת נפשו,
כשהלב יודע את ברירות הנפש שלו, אז השמחה שלו מוגנת. זה פלא גדול. זה נקרא פרי התמר. ואז אני באמת יכול לגעת בנקודה של דבש בלי קיצ'יות, בלי סטיקר, מתוך מקום אמיתי, בלי מקום שבאמצעי מנסה לטייח את החיים של עצמי, אלא מתוך מקום שמכיר אותם טוב, יודע את המרירות הזאת, ושם אותה במקום שלה, בפרופורציה הנכונה שלה. הפרי השישי נקרא תאנה. תאנה זה מלשון התניה, תנאי. יש בתוכי כל מיני התניות לחיים שלי, שההתניות האלה הן בעצם גורמות למפגש שלי מול מציאת החיים. כשאני מצליח לרפא תנאי ולהבין את ההתניה שיש לי שם, אז אני יכול לקטוף את הפרי ולהבשיל איתו. אני מבין שיש לי כל מיני התניות בחיים, כל מיני מקומות שבעצם יצרו לי התניה פנימית שלא הייתי מודע אליה. כמו למשל התניה כזאת שאומרת שכדי לקבל תשומת לב, אני אעשה רגשות אשמה מטורפים לבן אדם שלידי, וככה אני אקבל אהבה. כי היה לי מין התניה כזאת. אני זוכר את זה כשהייתי ילד, שכשאני עושה רגשות אשמה, אני מקבל את מה שאני רוצה, או אני זוכר שההורים שלי עשו לי את זה, והם קיבלו את מה שהם רוצים. אז הבנתי שבעצם זו דרך להביע אהבה, זה בעצם להרוס לך את החיים ברגשות אשמה. התניה גרועה. אבל כשאני מגלה את התנאי הזה ואני מצליח לשנות אותו להתנאיה אחרת, אז התאנה חנתה פגיעה. פלא גדול. ברגע שאני מצליח לרפא התנאיה, אז אני מקבל את הפרי שלה. חז"ל אומרים שהתורה נמשלה לתאנה. בגלל שהתאנה, אתה לא יכול לקטוף את כל הפירות בפעם אחת. כל פעם אתה קוטף את הפירות שהבשילו, אתה תבוא שוב פעם, אתה תקטוף פירות אחרים שהבשילו. אין מצב שבאותה שנה אתה, באותו חודש אתה תקטוף את כל הפירות של העץ. הם לא חונטים באותו זמן. כי לגלות בעצם תנאים שמעכבים את החיים ולרפא אותם, זה בשלות מסוימת. זה בעצם לא דבר שאני יכול לעשות אותו בפעם אחת. זה למידה אינסופית. כל פעם שאני מגלה תנאי כזה שהוא לא נכון, מקום שבעצם הלב שלי מתכווץ, מקום שבו אני נעלם, כי ככה גיליתי שכשאני נעלם אוהבים אותי. אני מגלה את התנאי הזה, אני מרפא אותו, ואני הופך אותו למקום שאני אומר, כשאני מתגלה, אוהבים אותי גם. אני מקבל את הפרי הזה שנקרא תאנה. הפרי השביעי נקרא רימון. רימון, הפירוש של הרימון בשפת הארמית זה השלכה. רומיה בארמית זה השלכה. כשאני משליך על מישהו דברים, אני נהיה איתו נורא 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 קשה. אבל כשאני מקבל את הפנימיות של הרימון, אני מקבל שם את הפירות, את העוצמה, את העסיסיות שנמצאת בתוכי. אני בעצם מגלה שהמקומות שאני קשה בהם, שאני לא דיאלוגי בהם, המקומות שבהם אני לא דיאלוגי, שבהם אי אפשר לדבר איתי, אלה המקומות שאם אני אצליח ליצור שם דיבור פנימי, אני אגלה את כל הפירות המדהימים שיש בעולם, את היהלומים הכי גדולים בעולם. הם מתחבאים מאחורי המקום הכי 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 שמור שבתוכי. המקום הזה שאני אומר אין על מה לדבר, זה בדיוק המקום בתוכי שמבקש שנדבר. רקתך כפלח הרימון. הרק שלך, המקום הזה של הרק שלך, הרקתך, המקום הלא מודע שנמצא בעצם כפלח הרימון. אני יודע שמתחבא בו המון המון המון. המקום הזה שאני אומר זה ריק, אין פה כלום מאחורי הסיפור הזה, אין מה לדבר על זה, זה מקום מלא. אפילו ריקים שבך מלאים מצוות כרימון. בשביל לגלות בעצם את הפירות שנשתבחה בארץ ישראל, אני צריך ללמוד לפרק את המערכת ולהרכיב אותה מחדש. אספר ככה סיפור שסיפרה לי אותו אשתי היקרה.
הבן של היהודי הקדוש, היה רבי אחד שקראו לו היהודי הקדוש, מפשיסחה, אחלה שמות רצו שם. היהודי הקדוש מפשיסחה הייתה לו שיטה מאוד מאוד מיוחדת בחסידות, היה לו בן, קראו לו רבי רחמיאל, מפשיסחה, גם כן, אין מה לעשות, אם אתה גר שם, אתה גר שם. פלא גדול, פלא גדול. הוא סיפר ליום אחד, רבי רחמיאל, הבן של היהודי הקדוש, סיפר לתלמידים שלו, החסידים שלו, אמר להם, תקשיבו, אני אספר לכם איזה סיפור. אמר להם, אני בקי במלאכת השענות. אני בקי בלהיות שען. אני מתקן שעונים כבר שנים. מה? אני בקי בעצם בלתקן שעונים. וגם אבא של אשתי, הוא גם בקי בלתקן שעונים. יום אחד היה לי ממש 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 חשק ללכת לבקר איזה צדיק גדול, אבל לא היה לי כסף. ממש רציתי, ולא היה לי כסף. ניגשתי לאבא של אשתי, ואמרתי לו, תשמע, אני צריך קצת כסף, אתה יודע מה? בוא נעשה עסק. יש לך שעון שכבר שנים אתה לא משתמש בו, שעון מדהים. והוא נתקע לך לפני כמה שנים ולא הצלחת לתקן אותו. יש מצב אתה נותן לי לתקן אותו ואתה משלם לי על זה, זה 10 מטבעות. אומר לו אם תצליח. אמר לי אם תצליח, אין בעיה. אבל אני, זה בעיה השעון הזה, לא הצלחתי להבין מה הבעיה בו, הוא פשוט תקוע. אמר רבי רחמיאל, פירקתי את השעון הזה לגרמים. פירקתי אותו לפרטי פרטים, הוצאתי את כל החלקים שלו, את כל הקפיצים שלו. לפרק שעון, הוא אמר לחסידים שלו, זאת פעולה מפחידה. זאת פעולה מפחידה, כי אתה מפחד שלא תוכל לחבר אותו אחרי זה. אבל אם אתה עושה את זה נכון, אומר, הסתכלתי ואמרתי, מה חסר בך שעון? מה חסר בך? פירקתי אותו לגורמי גורמים, גורמים, נכון? כן, גורמים. וגיליתי שיש בו את כל החלקים. לא היה חסר בו כלום. היה בו רק איזה חלק אחד דק כמו שערה שהיה טיפה מכופף. התבוננתי בו וישרתי אותו בחזרה וחיברתי אותו. אחרי המון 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 עמל חזרתי אל הדרך שבה פירקתי וחיברתי, והשעון חזר להיות חי. חסידים שמעו את זה, ולא היה חסיד אחד שלא בכה. כמה פחד יש לי לפרק את השעון הזה לגורמים, לפרק את האיברים שלי לגורמים, להבין שיש פה מקומות עמוקים בתוכי, שכשאני מזהה את הכאב, והמקום הקשה, הנוקשה שבי, אומר לי, עזוב אותך, אל תתעסק עם הדבר הזה, אני מבין שבעצם משהו שם, עוד משהו נכבה. יש לי בקשת עומק גדולה לפרק להבנות, לפרק לדיבור, מה קרה שם. לתת את תשומת לב, איפה אני מונח בבית עבדים, ולתת את תשומת לב, איפה אני נמצא בארץ מצרים, איפה התפיסות שלי מוחלשות ואיפה הרצונות שלי צרים. ואחרי התשומת לב הזאתי, יש לי בקשה לפגוש מחדש את שבעת המינים שנמצאים בתוך הגוף שלי, בתוך הנפש שלי, בתוך הגוף של העולם, בתוך הנפש של העולם. יש תפילה חזקה שהשעון הזה יחזור להיות חי. זמרח כמיים מסתחרר ואף לא קל כנפיים נשר בשמיים מליבי בוקע זמרח כמיים מסתחרר ואף לא קל כנפיים נשר בשמיים
שר ליבי בשחוק, שר ליבי בדמה, מתאר נפשי בצליל וצבע, שירתה שלי מהטבע. שר ליבי בשחוק, שר ליבי בדמה, מתאר נפשי בצליל וצבע, שירתה שלי מהטבע. שירו נא אחי, שירו נא ביחד, את אביב הגיע, חלף הפחד, שירו נא ביחד. ושירו אחיותיי, שירו נא ביחד, את אביב הגיע, חלף הפחד, שירו נא ביחד. מליבי בוקע זמר אך כמיים, מסתחרר ואף לא קל כנפיים, נשר בשמיים. מליבי בוקע זמר אך כמיים, מסתחרר ואף לא על כנפיים, נשר בשמיים. ושר ליבי בשחוק, שר ליבי בדמה, מתאר נפשי בצליל וצבע, שירתה שלי מהטבע. שר ליבי בשחוק, שר ליבי בדמה, מתאר נפשי בצליל וצבע, שירתה שלי מהטבע. שירו אחיותיי, שירו נא ביחד, את אביב הגיע, חלף הפחד, שירו נא ביחד. שירו נא אחי, שירו נא ביחד, את אביב הגיע, חלף הפחד, שירו נא ביחד, שירו נא ביחד. שירו נא אחי, שירו נא ביחד, את אביב הגיע, חלף הפחד, שירו נא ביחד. ושירו אחיותיי, שירו נא ביחד, את אביב הגיע, חלף הפחד, שירו נא ביחד. תודה רבה. כן, בטח.